אבל קודם, אפליקציות התשלומים. הן השתלטו כבר על העברת הכסף לחברים, אחר כך גם על העברת כסף לבעלי מקצוע, כמו מורים פרטיים או אינסטלטורים. לפני שנה, גילינו שבבריטניה אפשר לתת ככה כסף להומלסים, באפליקציה. ככה זה נראה אז. Homeless people are given QR codes, like the kind used for online tickets. By scanning, you can learn more about the person. You can donate directly on your phone. We live in an increasingly cashless society, and as well as this, when people give, they worry about what this money might be spent on. So the solution we've come up with is a giving mechanism through your smartphone to a restricted fund. עכשיו מתברר שבשוודיה, המדינה שנפטרת מהכסף המזומן הכי מהר בעולם ומחליפה הכל בדיגיטל, גם נגני רחוב ויתרו על איסוף מטבעות בכובע או בקייס של הגיטרה, והמקום יש קוד עם אפליקציה. במקום לשלם, אתה סורק ומעביר כסף ישר לחשבון הבנק של הנגן. ינון בן שושן מדווח משטוקהולם בשוודיה. טוב, אז אני עכשיו בסטוקהולם, בשוודיה, ואם אתם תוהים איך משלמים כאן למקבצי נדבות או סתם אנשים שמנגנים ברחוב, זה נעשה באמצעות אפליקציה, כי שוודיה לאט לאט עוברת לתשלום דיגיטלי וכל התשלום במזומן הולך ונעלם. בעזרת הסריקה של הברקוד אפשר לשלם לאנשים ברחוב. אז בעצם אנחנו נכנסים למצלמה וקופצת לי פה התראה, אני לוחץ, ובעצם ככה תושבים יכולים לשלם לאדם ששאר ברחוב או למקבץ הנדבות. People pay with the QR code? I'll show you. So, this is my bank ID. Oh. So, now, someone's given me 50 kroner today. Okay. All right? Okay, אפשר לראות 50 קרונות, שזה בערך 15 שקלים. ככה אנשים משלמים בעצם באפליקציה הזאת. הטלוויזיה של ישראל 12